את השיר הבא, רבותיי, תרשו לי להקדיש לנשים באולם, שאתם יודעות שאנחנו הגברים בדרך כלל מתים עליכם, וגם בדרך כלל מתים לפניכם. בנות 20 יוצאות בריקוד, כי חתן הן מוכרחות לצוד, מי שלא תצוד בבוא זמנה תישאר לרווקה זקנה. שנות ה-20 הן שנות נעורינו, כבר יצאנו מחסות הורינו, מחסות הורינו רק יצאנו, וכבר יש לנו בנות שלנו. בונה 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 הבנות, בשמחה וגם בעצב, כך נרקוד לפי הקצב, אם נרצה או לא נרצה, אז תזמורת מוזיקה במחול נצא. בנות 30, בנות 40, כן, אנחנו יודעים, אתם יפות, אתם אמהות, אתם מגדלות, משפחות, גם השיר גדל, נוספו לו עוד כמה בתים לעין הרע. בנות 50 הן ממשיכות לרקוד, את השנים הם כבר חדלו לספור, בנות 50 הן מוכרחות לרקוד, עם הג'ינס ונעלי הספורט. בנות 50 הביטו והריעו, הן יוצאות לקרנבל בריו, וכשבבית אין להן מרקוע, עם הילד הן קופצות לגוע. מה רע במטולה? בונה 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 הבנות, בשמחה וגם בעצב, כך נרקוד לפי הקצב, אם נרצה או לא נרצה, אז תזמורת מוזיקה במחול נצא. בנות 60 מוכרחות לרקוד, הן לא צריכות מאף אחד טובות, האנרגיות משתוללות, אל תזכירו לנו בית אבות, הסתכלו כמה יפות אנחנו, את הפנים והחזה מתחנו, ועם השנים חלפו ורצו, עוד נחזיר אותן עם השיעצו. בונה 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 הבנות, בשמחה וגם בעצב, כך נרקוד לפי הקצב, אם נרצה או לא נרצה, אז תזמורת מוזיקה במחול נצא. גם אנחנו הגברים סופרים, מה רק אתם סופרות? הייתה חבורה של חברים טובים, הגיעו לגיל 50, אמרו בוא נעשה יום הולדת. אמרו איפה? אמר אחד מהם בוא נעשה בהילטון. שאלו אותו למה הילטון? הוא אמר מה? יש הרבה חתיכות שם. הגיעו לגיל 60, בוא נעשה מסיבת יום הולדת. איפה? אמר להם בוא נעשה בהילטון. שאלו אותו למה הילטון? הוא אמר יש אוכל טוב. עשו. גיל 70, בוא נעשה מסיבת יום הולדת. איפה? הוא אמר להם בוא נעשה בהילטון. שאלו אותו למה הילטון? הוא אמר השירותים קרובים לאולם. הגיע לגיל 80, אמרו בוא נעשה מסיבת יום הולדת. הוא אמר בסדר, אין בעיה, בוא נעשה בהילטון. שאלו אותו למה הילטון? הוא אמר כי אותה אף פעם לא עשינו שם. בנות 100 הן מוכרחות לרקוד, עם הנכדים והנינים. בנות 100 הן מוכרחות לרקוד, שיתפקעו כל הידידים. בנות 100 רוקדות על הבלטה, אתם אוהבות את זה, שהבעל מטה, וגם אם בלב ישנה טיפונת עצב, ברגליים עוד שמור הקצב. לאט לאט, אגב.
בונה, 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 הבנות. בשמחה וגם בעצב, כך נרקוד לפי הקצב. אם נרצה או לא נרצה, אז תזמורת מוזיקה במחול נצא. בשמחה וגם בעצב, כך נרקוד לפי הקצב. אם נרצה או לא נרצה, אז תזמורת מוזיקה במחול נצא. אחת הבעיות שאין לי את הפריבילגיה לצאת. כי אני המנחה, כאילו, להיכנס, לצאת, לא, אני תקוע פה.